נדבר על הביקורים, חג הביקורים. יש נושא בביקורים של התנופה, מניפים את הביקורים. כתוב שמניפים אותם על שני כבשים. גם כשמביאים את הביקורים, אחד שמביא ביקורים, מניף אותם. אומרת הגמרא, מה זה תנופה? זה מוליך, מביא, מעלה, מוריד, אשר הוא נף ואשר הוא רם. כל אחד מביא את הקורבן, הוא מגיש אותו להשם וכביכול מקבל את השפע, מעלה ומוריד. כל אחד שמביא שלמים, אותו דבר, מביא חזה ושוק את האמורים, ועוד פעם מוליך ומביא, מעלה ומוריד. והשבוע אנחנו רואים דבר, נקודה מאוד מעניינת, הלוויים שהחליפו את הבכורות, גם הם עשו איתם, והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני השם. הבכורות, ביקורים, בכורות, הראשון, הלוויים שהם תחליף של הבכורות, עוד פעם עושים להם את העניין הזה של תנופה, מוליך, מביא, מעלה, מוריד. יש איזו חביבות בזה, בכור זה דבר חביב. כשיש חביבות, מה עושים עם הדבר החביב? מביאים אותו להשם. זה כל הסדר, כל בן אדם נולד לו בן ראשון, זה כל כך חביב לו, קדש לי כל בכור. נולד לבהמה שלו, נולד את הבהמה הראשונה, מביא אותה להשם, זה דרך חיבה, דרך חביבות. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תביאו אחד, פרי ראשון, תביאו את החביבות הזאת, אני רוצה לראות, וככה יהיה לכם את כל הטובה והברכה. אנחנו נמצאים פה במקום הזה, בשבעת ימי התשלומים של חג השבועות, אנחנו מביאים היום, לשון כתוב אצל הנזיר, יביא אותו אל פתח אוהל מועד. אנחנו מביאים את עצמנו, אנחנו מביאים את עצמנו להשם. אנחנו הולכים פה דרך חיבה, מניפים את עצמנו לפני השם. הקדוש ברוך הוא יעזור שמהתנופה הזאת שאנחנו מביאים את עצמנו לפני השם, גם נקבל את השפע ועם עיניים ללמעלה נעלה, וגם נקבל מהקדוש ברוך הוא הרבה טובה וברכה, וגם נזכה שמתוך ההתעוררות שלנו מלמטה יבוא אלינו התעוררות מלמעלה. אנחנו נמצאים כרגע